היי חברים, מוכנים לנער ולשקשק את כל הגוף? אז קדימה, מתחילים! מי יכול לזוז כמו אצבע רוח? כמו אצבע רוח? מתנדנד לו בשדה. מי יכול לזוז כמו בלון נפוח? בלון נפוח? אף לא בשמיים. נזוז מהר, נזוז לאט, עכשיו עצור בבת אחת. ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. מי יכול לזוז כמו דג? שוחל או באקווריום. מי יכול לזוז כמו תמנון? שוחה בתוך הים. נזוז מהר, נזוז לאט, עכשיו עצור בבת אחת. ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. וואו, תקשיבו, אתם ממש אלופים. עכשיו שימו לב, אנחנו הולכים להזיז את כל הגוף, אבל יש חוק אחד, מה שהזזנו, ממשיך לזוז. חושבים שתצליחו? אז קדימה, מתחילים! נער את יד ימין, נער את יד שמאל, נער את ברך ימין, נער את ברך שמאל, נער ישבן, נער את הראש, נער את כל הגוף. ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. ריקוד הג'לי, ריקוד הג'לי. וואו, עכשיו אנחנו הולכים לנער ולשקשק שקשוקים ממש קטנים. מוכנים? קדימה. נער את האצבעות, נער את האוזניים, נער גם את האף, נער את השפתיים. נזוז מהר, נזוז לאט, עכשיו עצור בבת אחת. ריקוד הג'לי מהיר. אל תשכחו להירשם לערוץ!